ידעתם שבאירופה ותרבויות שונות כמו סין ורוסיה, שעון הוא סמל סטטוס מאוד משמעותי? איש עסקים לא יגיע לעולם לפגישה ללא שעון, ורצוי שיהיה גם של מותג מוביל ויוקרתי. זה הזמן להגיד שלום לדלית הראל, סמנכ"לית שיווק ברשת חשיתי ואבני חן. אהלן דלית. אהלן יעל גולמן. אז תגידי, בעולם שלנו, בעידן הדיגיטלי שיש לכל אחד טלפון נייד, באמת יש צורך בשעון? א', כן, כי השעון תפקידו להראות את השעה, וכמו שאת קודם אמרת, שעון הוא סמל סטטוס. אני איש עסקים מכובד באירופה, לא יגיע לפגישה ללא שעון ממותג ויוקרתי. לדוגמה, שעון פרמז'ני, שפה אנחנו בהשראת מותג יכטות יוקרתי מאוד, שעון שמיוצר בעבודת יד, בסדרה מוגבלת, וכרונוגרף, או שעון וינטג'. שעון קלאסי שאנחנו רואים אותו ועם רצועת אור מאוד מאוד אלגנטית, עם טיפורים לבנים, ויש את מוטיב הקרונוגרף שזה מדידה לסטופרים, אם הוא עוסק בספורט. וזה בעצם סוג של תכשיט, כאילו זה התכשיט של הגבר. בהחלט כן, היום לגברים ולנשים יש יותר משעון אחד, כי זה בהחלט... יש שעון לעסקים, יש שעון ללז'ר, יש שעון לספורט, לסופי שבוע. רואים את זה גם ברצועות, לדוגמה, השעון הזה. שעון ספורטיבי עם רצועות גומי קשיח. זה נראה לי מתאים לגבר הישראלי. זה מתאים מאוד לגבר הישראלי. יש אותו גם בכתום. יש לנו חבר טוב שהוא קברניט באלעל, שהוא נדלק על השעון הזה והוא עונד אותו. יש שעון... מאותה סדרה עם טיטניום כחול, שהוא גם מתאים לסופי שבוע. יש כאילו ליום-יום, לפגישות עסקים, לסופי שבוע. כל אחד צריך להחזיק כבר צי של שעונים? צי של שעונים, כן. וכמה אנשים מוציאים על זה? על שעונים? זה שוב, זה משתנה, זה תלוי. יש לנו שעונים שהם ספורטיביים. למרות שאצל גבר זה נראה לי טבעי, כי זה התכשיט שלו. נכון. אצלנו זה יותר מסובך. נכון. גבר מוציא יותר כסף על שעון, מפני שגבר מעריך גם דברים שהם מעבר לראות את השעה, שזה מורכבות של מנגנונים. לדוגמה, יש לנו כאן שעון של פרמז'ני, שהוא שעון שנעשה בעבודת יד, הוא ממוספר, ו... הפיצ'ר שלו זה שבעצם התכונה שלו זה שהוא שעון מדגם טורביון. וואו. שימי לב למורכבות ולמנגנון. מאוד מאוד קשה, ויש רק מספר מאוד מאוד מצומצם של חברות שעונים בעולם שיש להם את הידע לזה. כמה מפחיד זה להחזיק את זה? מעל 250 אלף דולר. אז תקחי את זה, ממני תחליט. בזהב. שאני לא אפיל אותו. אבל גבר יעריך את מה שיש כאן. מה שיש כאן בעצם, המנגנון המיוחד כאן, זה שהוא בעצם מבטל את האי-דיוקים שנובעים מהכבידה של כדור הארץ. ואז השעון הזה מדויק לחלוטין, למרות שהוא אוטומטי. אז לזה יש מנגנון של תזוזות של היד, איזה עוד מנגנונים יש? יש לנו קודם כל, נעשה סדר. אנשים לא יודעים, יש את המנגנוני קוורץ הרגילים, שעונים שהם עם סוללה והם מאוד מאוד, מאוד מדויקים. בשנות ה-70 היפנים יצאו במהפכה הזאת, אחרי השוויצרים שתמיד היו להם שעונים עם מנגנונים אוטומטיים. קוורץ הוא מדויק והוא פשוט, ונשים בדרך כלל קונות שעוני קוורץ. הסוג השני, המנגנון השני, זה מנגנונים אוטומטיים שהם נמתחים באמצעות תנועות היד. שימי לב לשעון הזה, שעון וינטג' אוטומטי, את עונדת אותו, אם תניחי אותו במגירה, אז הוא ייעצר. את עונדת אותו, אז הוא נמצא באמצעות תנועות היד, ויש את השעון של סבא, שזה שעון שהוא... שצריך למתוח. בדיוק, וזה נקרא מנגנון מכני. מנגנון מכני, את צריכה למתוח אותו לבד אחת ל-24 שעות. זה נראה לי קצת מרגיז. כן, נכון. אני בעד, זה... אני בעד שגם נשים ילבשו שעונים, אבל שזה השעונים, תחשיט. נכון, בהחלט. אבל השעונים עם הנשמה זה השעונים האוטומטיים, לאו דווקא קוורץ. מפני שזה מה שנחשב בקרב גברים. גברים אוהבים את זה, למרות שיש לזה איזשהו אי-דיוק מסוים של שנייה אחת לשבוע. אני אספוג את השנייה הזאת. דלית, תודה רבה. גם למדנו וגם עכשיו כולנו רוצים פה באולפן, אז זה אסון.